אז אנחנו נפרדים מהגשם, לא לגמרי, הלילה ימשיך לרדת, מחר פה ושם טפטופים, לא משהו מאוד דרמטי, אבל בעיקרון זה כבר כמעט כמעט הסוף. אלה הטמפרטורות, מאוד מאוד קר הלילה, 3-4 מעלות בערים, 9-11 לאורך מישור חוף, 7 בצפון הנגב, 10 מעלות באילת. מחר עלייה קלה בטמפרטורות באופן יחסי להיום, עדיין קר מהרגיל, אבל בכל זאת מתחמם. 10-11 מעלות בערים, 13-16 לאורך מישור חוף, 17 בצפון הנגב, 19 מעלות באילת. אמרנו בשעות הבוקר עוד יכול קצת לטפטף, גשם קל בצפון הארץ ובמרכזה. לאחר מכן המערכת הזו מאחורינו, שבת מאוד יפה, עלייה של ממש בטמפרטורות, 3 מעלות באופן יחסי למחר. ראשון עוד עלייה אבל קלה בטמפרטורות, אבל ראשון שני יש איזושהי מערכת קלה דובים, טפטופים פה ושם, איזשהו גשם קל, לא מאוד דרמטי, אבל כן, התחושה של החורף תחזור. אני מכין את הגיגיות בכל מקרה. תודה רבה שאתם תודה.